אזרחי ישראל היקרים, הבוקר נודע לי כי עוד 6 חטופים איבדו את חייהם. תראו, אני ניסיתי להיפגש עם אחת מהמשפחות, אבל הם כמובן דחו אותי, הפסד שלהם, כי שרה הכינה עוגת ביסקוויטים. אתם יודעים, מבחינתי חיי אדם מאוד מאוד קדושים, אבל בואו נעזוב את זה רגע בצד. כי אני יודע בוודאי מה זה להיות חטוף פסיכולוגית. אתם יודעים, ערך חיי אדם מאוד מאוד חשוב לי, בין אם זה חטוף או חטופה או תוכי מדבר או סטייק. אחר כך לא יוכל